שוודה. אבא, אתם... ומי אתה בכלל? אני לא יפה ואני מכור. תכף תראי מי אני. פאק, פאק, פאק. נינה לק נתנה את המושט לזאב. הוא שתק, פאק. אז זאב לא רוצה לאכול את נינה. והוא לא רוצה לאכול את נינה ולטיח לא לאכול אותה, והוא היה זאב חמודי. הוא אמר לה, ביי נינה, קיק קיק קיק. ואמא, איפה המוטט שלך? נתתי אותו לזאב.